יצאתי לדייט עם איזה מישהי, הזמינה אותי לאיים, אמרה לי זה טרמפולינות, קפיצות וכזה, אמרתי יאללה סבבה. אני רואה כמות של ילדים, חשבתי אני בהופעה של מיכל הקטנה. לאן לקחת אותי, לפעוטון? בא לקנות את הכרטיסים, ואז הוא אומר לי אין לך אישור קפיצה. מה זה אישור קפיצה? אני צריך אישור ביטוח שאני לא אפול פה על איזה ילד? תקפוץ לי! אני למעלה יש איזה קורה כזאת בגובה, קושרים אותך, ויש לי פחד גבהים אני. ואז היא שואלת אותי, נכון זה לא בטיחותי? אומר לה כן זה לא בטיחותי, לא נראה לי, עדיף לא כדאי לך לעלות, עזבי, בואי נלך לטרמפולינות. היא אומרת לי כן, אתה צודק, לא צריך. פתאום מתחילה ללכת לי על הקורה. ואתה צריכה לקחת אחריות, אנחנו ביחד פה. את לא יכולה ללכת ככה על דעת עצמך על הקורה, אני צריך לבוא אחריי. מבין שגם אני צריך לעשות זה. אני רציתי למות. תופס שם את העמוד בגובה, מת מפחד, לא ילדים צועקים לי הרגשתי שאני ביציאה של ביתר של הפמיליה. המדריך שם צועק לי ואתה קשור בחוט של הילדים, אתה רוצה להרוג אותי? אני גם ככה בהתקף חרדה. אני יכול לשבור את המפרקת. אני עם צוואר תפוס את השני באיכילו וכירורגו נראה לי. אני יושב איתה על סוכריות קופצות, לא מספיק כל הגוף שלי קופץ, גם עכשיו הפה שלי